הטייס ששוטל אלפי עצים, בת ה-80 שתגרום לכם להרגיש לא נעים, ומה קרה לחולה אלצהיימר ששכח את אשתו? חדשות טובות, פתיח ומתחילים. נפתח עם סיפור של אחד למיליון. פיטר בן ה-56 נשוי לליסה וחולה באלצהיימר כבר 3 שנים. מה העניין? שהוא שכח שהוא נשוי. כן, אמיתי. האמת שהוא שכח כמעט הכל. את החתונה הגדולה שלהם, את הפעם הראשונה שנפגשו, אפילו את הנשיקה הראשונה. טרגי, המחלה פשוט מחקה את כל הזיכרונות הטובים. אבל, ואצלנו תמיד יש אבל, יש לנו חדשות טובות. הוא התאהב בה מחדש. אפילו הציע לה להתחתן איתו שוב. זה קרה בדצמבר האחרון, בזמן שהוא וליסה התקרבלו על הספה שלהם בקונטיקט. פיטר הסתכל עליה ושאל, התחתני איתי? הוא כמובן לא זכר שהם כבר ניסו לפני 12 שנה. הוא התאהב בי פעמיים, מספרת ליסה לקוראים שלה בבלוג שפתחה ומסייע לזוגות להתמודד יחד עם המחלה. אגב, היא אמרה כן, ולפני כחודשיים הם נשבעו שוב לאהוב האחד את השנייה. מספרים שהוא היה צלול יותר מתמיד. רק שלא ישכח שוב פעם. מעניין כמה פעמים הוא עוד יכול להתאהב בה מחדש. תחשבו על זה. ועכשיו הכירו את נייתן. טייס לשעבר, רק בן 24 מבריטניה, שנטש את השמיים בשביל האדמה. נתן הקים עמותה שהבטיחה לשתול 1,000,000 עצים בעולם עד 2025. הכל התחיל עם פרוץ מגפת הקורונה, שפגע בלא מעט עולמות תעסוקה, גם בעולם התעופה. אז גם נתן אולץ לחשב מסלול מחדש. עכשיו, כטייס, הוא הספיק לראות ממעוף הציפור כיצד היערות הופכים לקטנים יותר ויותר. ולכן הוא החליט להירתם למען כדור הארץ והקים עמותה שמוכרת צמחים אונליין. עכשיו, על כל הזמנה שאתם תעשו באתר, ישתלו 10 עצים. בינתיים על פי האתר שלהם נשתלו כבר 70,000 עצים. שיהיה בהצלחה. ולסיום, אם אתם צעירים אבל לא קמים מהספה, כי מה לכם ולספורט, עזרה. אולי תרגישו רע עם עצמכם באייטם הבא. מילדרד ווילסון, רק בת 81 ממיזורי, וכבר הספיקה לאחרונה לסיים מרוץ מכשולי בוץ קשה בטירוף, שכולל לאחר מכן גם ריצה של 5 קילומטרים. אמיתי. וכן, היא עושה את זה לא תאמינו, בפעם השנייה. זמן קצר לאחר יום הולדתה ה-80, היא השלימה את המרוץ בפעם הראשונה, זאת לאחר אימונים מפרכים שכללו זחילה דרך בורות מים בוציים וריצות ארוכות, הכל כמובן תחת אישורים של הרופא ובדיקות מקיפות. את המסלול השני, ממש לפני חודש, היא עשתה עבור בעלה, שנפטר לפני כשנה. אז מה אתם עשיתם היום? עד כאן המבזק שלנו ועד הפעם הבאה, שיהיו לכם רק חדשות טובות.